יש? אל תזרקו. תגיד כמה מילות פרידה. צלם אותו מחזיר את הכדור, אחי. אבל לא באים, זה קטן. בסדר, אין זום, אין מה. לא יודע, אמיגו פואנטו. רגע, תומר, מילות סיכום. רגע, יש לי עוד בדיקה, לא סיכום. כוס עמק. יאללה, כסה. אבל לא שלך. שאם אמא שלך תראה את זה אחר כך, שלא יהיה קטע לחיים. מה עוד אחד? יש לי 20. רגע, אני רוצה לראות הוא מסדר את זה. תביא את השתיים שם. אתה גם יושב שם, יא דפוק. נזוז כמפגר. תומר, מילות סיכום. הוא יושב איתם שם ומפגר את זה. חכה שנייה, חכה רגע, אני הולך לצלם אותם. כתבנו בשטח. מוכן. לא תאפן! רגע, חכו, מישהו שלא זורק פה. רגע, מישהו שזורק פה. אוקיי, אז תבואי. זה לא נעים הסיפור הזה. שם. אתם עכשיו צופים בלייב באיך שזה נראה מאחורי הקלעים של הבאולים. כן, תמונות קשות. מרתק! רגע, היא כדור. בוא נראה איך הוא מחזור. הופה! יש לנו סטרייק! אני בא.